שלום לכולם, אנחנו בשיעור 11 של לימודי היוונית. הבה נראה מה הם נושאי השיעור שלנו היום. אם כן, היום אנחנו כבר נתחיל ממש לדבר על משפטים בסיסיים ביוונית, ואנחנו נלמד מושגים, שני מושגים חשובים הנקראים מבנה אטריבוטיבי ומבנה פרדיקטיבי. לאחר מכן נזכור תופעה של שמות תואר שמתפקדים כשמות עצם, מה שנקרא שמות תואר מועצמים, ולבסוף נתרגל קריאה של משפטים קצת יותר מורכבים מאלו שראינו עד עתה. אם כן, אנחנו מתחילים בדיון במבנה האטריבוטיבי והמבנה הפרדיקטיבי. כלומר, ברגע שאין תווית יידוע לפני שם התואר, כן, הוא מופיע לפני שם העצם או אחריו. למשל, קלה המרה או המרה קלה. המיקום של קלה אינו משנה כאן. בשני המקרים פירוש הביטוי הוא יום יפה. קלה המרה או המרה קלה. אולם, כאשר מופיעה תווית הידוע עם שם העצם, יש חשיבות למיקומו של שם התואר. כלומר, המיקום של שם התואר משפיע על משמעות הצירוף. כך שאם הוא מופיע בין תווית הידוע לשם העצם, אם התואר מופיע בין תווית הידוע לשם העצם, אזי הוא מתפקד כלוואי, מה שנקרא אטריבוטום. ולפיכך אנחנו קוראים למבנה הזה מבנה אטריבוטיבי, משום ששם התואר מתפקד כלוואי, כאטריבוט. נראה את זה. הקלה המרה, כאן כבר יש יידוע, ולכן הפירוש הוא היום היפה, הקלה המרה. אנחנו רואים ששם התואר, קלה, מופיע בין תווית הידוע ה, לבין שם העצם המרה שפירושו יום. ולכן יש לנו כאן מבנה אטריבוטיבי ופירושו היום היפה. אפשר לכתוב את הביטוי הזה ללא שינוי במשמעות גם בדרכים אחרות. למשל, על ידי חזרה על תווית הידוע. ואז אנחנו מקבלים משהו כמו ה-המרה, ה-קלה. ועדיין הפירוש הוא אותו פירוש, היום היפה. וכן המרה, ה-קלה, שזהו ניסוח או תצורה קצת פחות נפוצה, אבל עדיין מבחינה תחבירית זה לא משנה את משמעות הביטוי, ועדיין פירושו היום היפה. אבל כאשר יש לנו שם תואר שמופיע מחוץ לצירוף הזה של תווית הידוע ושם העצם, אז יש לנו שינוי גם במשמעות, והתואר כאן כבר מתפקד כנסו שימני. מה הכוונה? הכוונה שהוא מתפקד כפרדיקט, כן? ולכן המבנה הזה נקרא מבנה פרדיקטיבי, או בעברית מבנה נשואי. שם התואר בעצם משמש כאן כלוואי מצב, מה שמכונה פרדיקטיבום. פה הוא נראה דוגמה, וזה יסביר לנו את זה ביתר בהירות. למשל, ה-המרה קלה כבר יוצר שינוי במשמעות. זה לא היום היפה, כי אם היום הוא יפה. זאת אומרת, יש לנו כאן משפט שמני. וכל זאת רק בגלל שהצירוף ה-המרה הוא צירוף אחד של תווית הידוע עם שם העצם, ושם התואר קלה מופיע מחוץ לצירוף הזה. כלומר, היום הוא יפה. אילו זה היה באנגלית, כן, היינו מתרגמים the day is beautiful. כלומר, באנגלית אנחנו רואים את הצורך בשימוש
הפועל to be, כן, בצורה is. בעברית זה לא ניכר, אנחנו לכל היותר יכולים להוסיף את האוגד, כן, ולומר היום הוא יפה. נראה דוגמה נוספת, דיקאיוס הו אנתרופוס. דיקאיוס הו אנתרופוס. אז שוב, יש לנו כאן את יחידת התווית יידוע ושם העצם, הו אנתרופוס, האדם, ושם התואר דיקאיוס, ישר או צודק, נמצא מחוץ לביטוי הזה, לצירוף של הו אנתרופוס. מכאן שיש לנו מבנה פרדיקטיבי, ואנחנו חייבים לתרגם את הביטוי הזה כהאדם הוא ישר, או פשוט האדם ישר, או האדם צודק. שימו לב דרך אגב, שאין כל כך חשיבות לסדר המילים במשפט. המשפט היווני הוא הרבה יותר גמיש. אני לא אתרגם את זה כצודק הוא האדם, או ישר הוא האדם, אלא פשוט האדם הוא ישר, או האדם צודק. לעומת זאת, נראה את אותו ביטוי במבנה האטריבוטיבי. כלומר, ששם התואר, דיקאיוס, נמצא בין תווית הידוע, בין הו, לבין שם העצם אנתרופוס. אז כבר אנחנו מקבלים ביטוי שונה, האדם הישר, ולא האדם הוא ישר. מדוע? משום שדיקאיוס מתפקד כאן כלוואי, כאטריבוטום, והוא בא בין תווית הידוע, בין הו לבין אנתרופוס. נראה עוד דוגמה. דולון אחי פיסטון. דולון אחי פיסטון. כאן יש לנו את הפועל אחי, שמציין שייכות. במקרה הזה יש לו. דולון, שזה עבד, ופיסטון נאמן שמתאר את העבד. אז יש לנו דולון אחי פיסטון, לעומת טון דולון אחי פיסטון. העבד שיש לו הוא נאמן. בדוגמה הראשונה, דולון אחי פיסטון, אין בכלל תווית יידוע. לכן אנחנו מתרגמים, יש לו עבד נאמן. כלומר, התואר משמש כאטריבוטום, כן, כלוואי לשם העצם דולון, והוא כמובן מתאים לו מבחינת מין, מספר ויחסה, שניהם ביחסת אקוזטיבוס, מושא ישיר של הפועל אחי, ולכן יש לו עבד נאמן. לעומת זאת, במשפט הבא, טון דולון אחי פיסטון, כאן אתם רואים שהטון דולון הוא יחידה בפני עצמה, ולכן פיסטון כבר לא נמצא בתוך היחידה הזאת, ולכן הוא יהיה עצמאי. ועליי לתרגם, העבד שיש לו הוא נאמן, או יש לו עבד שהוא נאמן. כלומר, אני מוציא את שם התואר מתוך היחידה הזאת של התווית יידוע ושם העצם. העניין הבא שנדבר בו, הוא שמות תואר מועצמים. מה הכוונה? הכוונה היא שלעיתים אני אמצא את תווית הידוע לפני שם תואר, אבל לא יבוא שם עצם אחרי אותו שם תואר, וכך למעשה התואר עצמו מתפקד כשם עצם. מה הכוונה? למשל, הוי אלאותרוי. הוי אלאותרוי, הכוונה הגברים החופשיים. נסביר. שם התואר אלאותרוס, אתם יכולים לבדוק אותו כמובן במילון, פירושו חופשי. בביטוי הוי אלאותרוי אנתרופוי, לו היה כתוב לנו את הביטוי הזה, לא הייתה שום בעיה, כי אז יש הגברים החופשיים. אבל לפעמים אפשר להשמיט את שם העצם, כלומר את אנתרופוי, ולהסתפק רק בשם התואר אלאותרוי, בדוגמה שלפנינו, הוי אלאותרוי, פירושו החופשיים. מדוע התעקשתי לתרגם הגברים החופשיים? משום שביוונית אני רואה
את סיומת שם התואר, אוי, וממנה אני מסיק שמדובר במסקולינום פלורליס, כלומר, בזכר רבים. בעברית אין לי דרך לעשות את זה, אלא פשוט על ידי הוספת המילה הגברים, כן, או האנשים, משהו שככה יגדיר לי את היותו של הביטוי בזכר. דוגמה נוספת, תא קלה. הדברים היפים. בביטוי הזה יש לי רק היפים, כן? תא קלה. אבל אני רואה על סמך הסיומת של המילה היוונית, שמדובר פה בניוטרום פלורליס, אני גם מסיק את זה על ידי הארטיקולוס, על ידי תווית הידוע תא, תא קלה, כלומר הדברים היפים. זה חייב להיות ניוטרום פלורליס. וגם עלינו לזכור שלפעמים אפשר לתרגם את הביטויים האלה בכלל ללא ידוע בעברית, ללא הידיעה. למשל, הוי אלאותרוי, פשוט גברים חופשיים. תקלה, דברים יפים. זאת משום שתווית הידוע ביוונית משמשת גם לציון קבוצה כללית, ואת זה אנחנו הסברנו עוד קודם לכן בשיעור שעליו, שאותו הקדשנו לתווית הידוע, לארטיקולוס. אותו דבר תקף גם לגבי יחיד, למשל תוקלון, הדבר היפה, או בתרגום יפה יותר, פשוט יופי. תודיקיון, הדבר הצודק, או למעשה צדק. אם כן, השימוש על זה של תווית ידוע פלוס שם תואר, ללא שם עצם אחריו, כלומר, יחידה שבעצם נותנת לנו שם תואר מועצם, הוא שימוש מאוד מאוד נפוץ ביוונית, ואנחנו נראה אותו בהרבה משפטים שנקרא וננתח. כמובן, אנחנו גם נוסיף שאת אותה העצמה אפשר גם לייחס לתוארי פועל מסוימים. למשל, יש את תואר הפועל טוטה, שפירושו אז. כשאני שם לפני תואר הפועל הזה, למשל, את תווית הידוע של מסקולינום פלורליס הוי, ואני מקבל הוי טוטה, הכוונה היא ההם שאז. כן? זה תרגום מילולי שלא אומר לי הרבה וגם לא נשמע טוב בעברית, מה זה ההם שאז. הרבה יותר נוח לתרגם את זה כאנשי העבר או האנשים דאז, הוי טוטה. לעומת היי נון, תואר הפועל נון פירושו עכשיו. תווית הידוע היי, שאתם יכולים לראות אותה כאן, היא פמינינום פלורליס. ולכן היי נון, נתרגם את זה הן או האלה של עכשיו. בתרגום מסוגנן יותר, אידיומטי יותר, בעברית פשוט נאמר נשות ההווה. הוי פאלאי. פאלאי, תואר הפועל, שפירושו של העבר הרחוק, של הזמן הקדום. הוי פאלאי, פשוט בני קדם, אנשי קדם. אנחנו גם יכולים לראות את הפיגורה הזאת עם צירופי יחס. למשל, בביטוי הוי אנטנסו. מילולית, האלה, כן, הוי, או ההם, אנטנסו, שבאי. בתרגום אידיומטי יותר, נאמר אנשי האי, או האנשים אשר באי. כעת אנחנו נעבור לתרגול של קריאה, ובשונה מהתרגול הקודם, הקריאה עכשיו היא ממש של משפטים שלמים. יש כאן לא מעט משפטים, 18 בסך הכל, לא את כולם נקרא יחדיו. את חלקם תצטרכו לקרוא גם בכוחות עצמכם. אני מזכיר
יש לעשות שימוש במילון לגבי כל מילה חדשה שאנחנו פוגשים כאן. בשיעורים הבאים אנחנו גם נראה הלכה למעשה איך מחפשים מילים שונות במילון. נתחיל אם כן בשקופית הזאת, נקרא את שני המשפטים הראשונים. ובכן, משפט אחד אומר דבר כזה, מגה ביבליון, מגה קקון. זהו משפט שמיוחס למשורר קלימחוס. מגה ביבליון, מגה קקון, ספר גדול, רעה גדולה. כלומר, ספר גדול הוא רעה גדולה. מה שמראה שכנראה קלימחוס דגל בקיצור. הדברים הקצרים הם הטובים, ואילו ספר גדול, ספר רחב, הוא בבחינת רעה גדולה. מילולית התרגום הוא ספר גדול, הוא דבר רע, מגה קקון, הוא דבר רע גדול. המשפט השני, הפיידאה, הומויה אסתי, חרוסו סטפנו. הפיידאה, הומויה אסתי, חרוסו סטפנו. יש כאן שני דברים שהם לא מוכרים לנו, נסביר אותם. אחד הוא הפועל אסתי, שפירושו to be, כן? זה כמו am, is ו-are באנגלית. אסתי הוא המקבילה היוונית של is. כן? בעברית אנחנו יכולים לתרגם את זה כאוגד, הוא או היא. ושם התואר חרוסו, כאן ביחסת דטיבוס סינגולריס, מגיע משם התואר המתכווץ חרוסוס, שפירושו מוזהב. אם כן, המשפט כולו, הפיידאה, הומויה אסתי חרוסו סטפנו, אומר, החינוך, פיידאה, החינוך דומה, הומויה אסתי, החינוך דומה הוא לכתר מזהב, חרוסו סטפנו. את יתר המשפטים, 3-6, אני אשאיר לכם לקריאה שבלב ותרגום עצמאי. אנחנו נעבור לשקופית הבאה, שגם ממנה, כן? שגם ממנה אנחנו נדגום שני משפטים. את משפט 7 למשל, הו אן אקסטסטוס ביוס, הוא ביוטוס אנתרופו. הו אן אקסטסטוס ביוס, הוא ביוטוס אנתרופו. אם כן, הו אן אקסטסטוס ביוס, רוצה לומר, החיים שאין בהם חקירה, חיים ללא חקירה, ללא חיפוש, ללא בדיקה, כן? אן אקסטסטוס. החיים שאין בהם חקירה, וביוטוס, אינם ראויים לחיים, אנתרופו ביחסת דטיבוס, עבור בן אדם. כלומר, חיים שאין בהם חקירה, שאין בהם חיפוש, שאין בהם לימוד, אינם ראויים למחיה עבור אדם. היות שהאדם, פה אני מוסיף מעצמי, היות שהאדם הוא יצור שמטבעו נולד ללמוד ולחקור. לכן חיים נטולי חקירה אינם ראויים למחיה עבור בן אדם. נעבור עתה למשפט 12 ונדגום גם אותו. משפט די נחמד שאומר, לופס יתרוס אסטין אנתרופויס חרונוס. לופס יתרוס אסטין אנתרופויס חרונוס. אם כן, אנחנו נתחיל בנומינטיבוס חרונוס. חרונוס פירושו זמן. זמן הוא מה? יתרוס אסטין. הזמן הוא רופא,
רופא של מה? יש לנו כאן בהתחלה לופס, זה גנטיבוס פמינינום סינגולריס של שם העצם לופה, שזהו כאב או מצוקה. נכון יותר אולי לתרגם ככאב. אם כן, הזמן הוא רופא של כאב, אנתרופויס, כאן יש לנו דטיבוס פלורליס מסקולינום, עבור או לבני האדם. ואם ניקח את כל המשפט יחד, הזמן הוא רופא או מרפא של כאב עבור בני האדם. רוצה לומר, הזמן מרפא את כל הכאבים. את יתר המשפטים 8 עד 11 אני משאיר לכם לתרגול עצמאי, ונבחן את השקופית האחרונה. גם מתוכה אנחנו נדגום שני משפטים. נתחיל במשפט 13. הסוכוס התוסופו פסוכה, אין טייס תוביו סימפורייס. הסוכוס התוסופו פסוכה, אין טייס תוביו סימפורייס. אם כן, אנחנו רואים שכאן יש לנו את שם התואר הסוכוס, שהוא מתאר את שם העצם הפסוכה. הסוכוס פירושו שלב, ופסוכה זה נפש. כלומר, הפסוכה, הסוכוס, זה מבנה פרדיקטיבי. הנפש היא שלווה. אבל זו לא סתם נפש. לא כל נפש היא שלווה, אלא שימו לב שכאן בין תווית הידוע לשם העצם פסוכה יש לנו גנטיבוס, תו סופו. הנפש של החכם, של האדם החכם. אז הנפש של האדם החכם היא שלווה, הסוכוס, אין טייס תוביו סימפורייס, בטייס סימפורייס, במצוקות או בקשיים, תוביו של החיים. אז כל המשפט אומר למעשה שנפשו של החכם שלווה במצוקות החיים או בקשיי החיים. אפשר להעצים את זה ולומר שגם בקשיי החיים נפשו של החכם רגועה ושלווה. והמשפט האחרון, משפט 18, שאותו אנחנו נדגום, הו טון אנתרופון ביוס דורון טון תיון אסטין. אז שוב אנחנו רואים כאן את הפועל, to be, כן, אסטין, גוף שלישי יחיד, is או הוא. הו טון אנתרופון ביוס, החיים של בני האדם, חיים ביוונית זה ביוס, שם עצם בזכר יחיד. אז החיים הו ביוס טון אנתרופון של בני האדם, אסטין הם, דורון טון תיון, הם מתנה, שי, או בעברית דורון, שאתם כבר יכולים לראות שהמילה דורון מגיעה מהמילה היוונית דורון. חיי בני האדם הם מתנה של האלים, או אפשר לומר אפילו מתנה מן האלים. אם כן, את המשפטים הבאים, 14 עד 17, אני משאיר לכם לתרגול עצמאי. אם כן, בשיעור של היום אנחנו סקרנו שמות תואר הבאים במבנה אטריבוטיבי ובמבנה פרדיקטיבי. למדנו ששמות תואר יכולים להופיע גם לבד משם העצם, ואז הם נקראים שמות תואר מועצמים. ולבסוף קראנו מספר משפטים שבהם אנחנו ראינו את התופעות הללו, ואת יתרת המשפטים אני משאיר לכם לתרגול עצמאי בעזרת מילון. עד כאן להפעם.